עכשיו. תשאל מי זאת, כי אם זאת אחת. אם זאת אותה אחת, שנייה, עוד דקה. אם זאת אותה אחת אתה סוגר. לא, אל תסגור, מה פתאום? תהיה רגע שנייה, אני אדבר איתו. מבצע אחר אבל. לא. תגידי לו עכשיו, אני לא. תקשיב לי, אני אסגור איתו כבר, אל תדאגי. מפחד לעלות. אל תדאגי, אני אסגור איתו עכשיו. הלו, הלו. שלום לך, מה לכתוב? איציק, תקשיב לי שמה, אני דיברתי עם יוספה, היא אמרה לי שזה בסדר, אנחנו נסגור את זה בצורה מכובדת, הם ייתנו לך את ה-70 של הגמבות ואנחנו נגמור עם זה. מה אתה מדבר בבקשה? זה שירות הודעות אדוני. מה שלומך איציק? זה לא איציק אדוני, זה שירות הודעות. עם מי אני מדבר? מה שמך? דוד. רביד? דוד. דוד, נעים מאוד, אני מבין שאתה הבן שלו. תקשיב, אני דיברתי איתו בקשר ל-70 גמבות. הוא אמר לי שאין בעיה עם זה, אם הוא יביא את ה-70, תקשיב לי רגע לשמה, אני מבקש ממך בצורה מכובדת, תתן לי לסיים את מה שיש לי להגיד, בסדר? זה הולך ככה. תגיד לו, תמסור לו, שיתקשר אליי ונסגור עם ה-70 גמבות. אני לא יכול לשים את זה עליי, אני הזמנתי את הסחורה לשמה, זה עליי, אני לא יכול עליי, אתה לא מבין? זה עול, הוא עוד לא הביא לי אפילו את המקדמה. איך אתה רוצה שאני אמשיך להתגלגל איתו? הוא אמר יש לנו על מה להתגלגל, לא הביא שום דבר. אני מבקש ממך תמסור לו שיחזור אליי, למה אם לא אני לא ממשיך להתגלגל איתו. לא איתו ולא עם אף אחד, אני מפסיק להתגלגל. נמאסתי עם כל ההתגלגלות האלה, וחינם מה אני בקרדיט פה? מה שמך בבקשה? תמסור לו שיוסף אמר את זה, ותגיד לו שיחזור אליי כמה שיותר מהר. אני לא צריך לרדוף אחריו, אדוני, אני מבקש ממך. אתה הבן שלו? אני לא הבן שלו, זה מוקד הודעות. אין בעיה, אז תמסור לו את ההודעה הזאת, אני מבקש, אתה יכול למסור לו את זה? כל מה שאמרת אני לא יכול למסור, כי אמרת את זה נורא מהר. אז אני אחזור על זה. קודם כל אני מבקש ממך שתרשום את הטלפון החדש שלי, למה אין לו אותו. אוקיי. אז תרשום אותו. אתה רושם? כן. זה בבית. 03. זה שאתה מתקשר ממנו? לא. זה של אשתי. 03. כן. 505. כן. 76. כן. 51. אני חוזר. 03 505 7651. בסדר? קיבלת? קיבלתי. אוקיי, אז תמסור לו ככה. אני מבקש בצורה מכובדת שיחזיר לי את ה-70 הארגזים של הגמבות אם הוא לא מסוגל לשלם בזמן. עכשיו, אני לא יכול כל פעם להתגלגל איתו על כלום. שייתן משהו שייתן שיזרוק. בסדר, תמסור לו שייתן משהו. שישאיר צ'ק ליוספה, בסדר? אתה איתי? כן, אני רושם... שירשום צ'ק ליוספה, זה הכל, רק שירשום צ'ק ליוספה. בסדר? אוקיי. עכשיו, חוץ מבעד, זה תגיד לו ש... נתתי לך את הטלפון שלי? הלו? כן, אני איתך. נתתי לך את הטלפון שלי? כן. אתה יכול רק לחזור אליו? למה הוא אומר שאני השארתי לו טלפונים והוא אומר שהוא חוזר אליי. 03 505 7651. מצוין. עכשיו יופי. אז תמסור לו שמחר בבוקר הוא מתקשר אליי. למה אם הוא לא יתקשר אליי לא מעניין אותי שום דבר. אני מגיע אליו הביתה ואני סוגר את כל העניין הזה. בסדר? אני מבקש בצורה מכובדת, שלא יגיד שמעמדתי בצורה מכובדת. בסדר? אתה רואה, אני מתעצבן, אני מבקש סליחה, אני לא התכוונתי, נשמה, אני מתנצל. בסדר, אני מתנצל על מה שאמרתי. בסדר, רק תגיד לו שיסגור את העניינים האלה, שיביא את ה-70 גמבות וזהו, בסדר? אני לא צריך לתת לבן אדם 70 גמבות על כלום. זה 70 ארגז, זה לא הולך ברגל. על מה להתגלגל? על מה? בסדר? מה שמך תזכיר לי? דוד. שיהיה לך שבת מבורכת. כל טוב אדוני. זהו.